אני מאוד מאמינה שבייצוג כשאתה מחבר את כל החומרים הבסיסיים, לא משנה אותם, משאיר אותם ככה, זה פשוט עובד יפה. הברזל, האדמה, העץ, הכל. ואני אוהבת להרגיש, אני אוהבת להרגיש את זה, לחוש את זה, זה אמיתי. נשים כזה לוקח להם דקה לעכב. זה אחר, אבל עדיין זה חם, וזה לא מתנסה. וזה מזמין, ונעים להיות פה. כאילו מגיעים לפה כל שבת חברים, ולא הולכים. כיף כזה, כיף פה. טוב, אז אצלי מתארחים גם זיווה, הורגת בנול, מהממת, ליאת העופה, מקסימה, ענבל המתוקה, עושה תכשיטים, סוף, וגל, מעצבת עתיקים, חלום שלי תיק שלה. אתם מוזמנים אליי לבית מקסים שבניתי אותו מאפס, עם הרבה עזרה של חברים טובים ומשפחה שכולן ידיים טובות. הרבה רעיונות חכמים, בית מזמין, כיף, שלא רוצים ללכת ממנו. יפה, תה מהגינה, עוגיות, גם לא בטוח שיצליחו, אבל אנחנו משתדלים. תבואו.